ו... נפגשת בבקו"ם, באפסנאות, שאלתי איך הלך לך בבגרות. היה בסדר, תודה חמוד, סיימתי אותה כבר בכיתה י', אולימפיאדה ומבנים 2. הלכתי לאיבוד לך בעיניים, ומה יהיה אם אעזוב? אוי כמה תחסרי לי כשיד מצוב. רק כי אני רגיל, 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 או סתם רגיל, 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 לא רק רגיל, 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 או רוצה להיות מודח במאי, מאי. אמרתי מותק, בוא נדבר, אני לא בטוחה שזה יסתדר. אתה בכית, הייתה שתיקה, הלב שלו נשאר פרוצה ריקה. אמרת תודה, היה נחמד, הלכת והשארת אותי לבד. זה יעבור, אמרתי פשוני, בחיים הכל חוזר כמו אוסילטור הרמוני. רגיל, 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 או סתם רגיל, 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 או סתם רגיל, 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 או לא רוצה להיות מודח במאי, מאי. כן, סתם רגיל, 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 או סתם רגיל, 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 או סתם רגיל, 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 או לא רוצה להיות מודח במאי, מאי. נשקו, מהר, מהר, מהר.